בוקר טוב ושבוע טוב. אני מתכבד לפתוח את הישיבה השבועית של הממשלה בירושלים בירת ישראל. היום יום ראשון ג' בכסלו התש"ף, ה-1 בדצמבר 2019. אני מתכבד להעביר את רשות הדיבור לראש הממשלה בנימין נתניהו. אדוני, בבקשה. בוקר טוב. אחד ממושגי היסוד של מה שהיה פעם נקרא המשפט הבינלאומי, מערכת מושגים שהיה לה עומק לפני שהיא הובטה על ידי החלטות מעוותות מאוד של בית הדין הבינלאומי. ובכן, אחד ממושגי היסוד של המשפט הבינלאומי היה שממשלה אחראית על הטריטוריה שלה, במובן הזה שהיא אחראית לכל ניסיון התקפי שיוצא מהטריטוריה שלה נגד מדינה אחרת. אנחנו פועלים לפי העיקרון הזה. אני לא רוצה שאיש יטעה. אנחנו פעלנו נגד הג'יהאד האסלאמי, זאת כמובן זכותנו לפעול נגד כל גורמי הטרור, אבל לא הסרנו את האחריות של החמאס על כל פעולה התקפית שיוצאת מרצועת עזה נגדנו. זו הייתה ונשארה המדיניות שלנו, ולכן גם בסוף השבוע צה"ל פעל נגד פעולות טרור, טפטופים, זה לא חשוב בעינינו, שיצאו מעזה. כך היה וכך נמשיך. החמאס אחראי. זו הנקודה הראשונה. נקודה שנייה, לקראת סוף השבוע ישבתי בישיבה השבועית שלי עם ראש השב"כ. הוא דיווח לי על פעולות שהלוואי ויכולתי לשתף את אזרחי ישראל, הפעולות הכבירות, אין מילה אחרת, שעושה השב"כ באופן רציף כדי לסכל את ההתקפות נגדנו מיהודה ושומרון ובתוך יהודה ושומרון, נגד התושבים וגם בכלל נגד אזרחי ישראל באשר הם. ההצלחות שם מרשימות מאוד, והשיתוף הפעולה בין השב"כ וצה"ל מניב תוצאות נפלאות למדינת ישראל. בד בבד עם הלוחמה נגד הטרור, אנחנו מחזקים את מרכיבי הביטחון של היישובים ביהודה ושומרון, של אזרחי ישראל שם. זו הצעה שתונח היום בפני הממשלה, 40 מיליון שקל של חיזוק מרכיבי הביטחון. אנחנו נלחם בטרור, הם לא יעקרו אותנו משם, מכאן. זאת ארצנו. והדבר האחרון זה כמובן שני ימי המאבקים הבינלאומיים, או יותר נכון המאבק הבינלאומי נגד אלימות בנשים. אנחנו הקצינו לזה משאבים, אני אבקש מהשרה גילה גמליאל למסור על הפעילות החשובה שהיא והממשלה עושים בתחום הזה, וכמובן גם פעילות נוספת שחשובה בעיניי, וזה ציון גירושם של מאות אלפי יהודים ממדינות ערב, וכמובן העובדה היא שמדינת ישראל קלטה אותם. אנחנו פתרנו את בעיית הפליטים שנוצרה על ידי אותם אלה שיצרו את בעיית הפליטים הערבים, מדינות ערב והמשטרים שהיו ב-1948. אני הייתי שמח, גילה, אם תדברי על שני הדברים גם יחד. כן, בהחלט. אז מיכל, אמינה, ויויאן, דיאנה, סוזן, לילי, פרחיה, איה, זה רק חלק מהשמות שבו אפשר להפנים שהטרור המגדרי, האלימות נגד נשים, היא אינה ייחודית למגזר אחד, היא פשוט פוגעת בכל המגזרים, וזה דבר שאנחנו נוקיע אותם. יש תוכניות שאותם אנחנו מקדמים וקידמנו אותם כאן גם כן בממשלה, ונדע גם להשקיע את המשאבים המתבקשים בתקציב המדינה לשנת 2020. דבר נוסף שחשוב לי היום, אנחנו נציג את המסקנות של ועדת מג'יבוש, זו אותה ועדה שהקמנו על מנת למגר את התופעה בהטרדות המיניות, ולה הקצינו את 10 מיליון שקלים, אז אני אציג את כל המסקנות שלה ואת דרכי הפעולה. זה לגבי האלימות, אפס סובלנות כנגד אלימות, בוודאי ובוודאי כנגד נשים. הדבר הנוסף, אנחנו נציין היום את היום של היציאה והגירוש של יהודים ממדינות ערב ואיראן. ראש הממשלה, בעניין הזה אנחנו פשוט עשינו פריצת דרך מאוד מאוד גדולה. דאגנו בפעם הראשונה ליצירת עומדן של הרכוש היהודי במדינות ערב ואיראן, ביחד עם ראש המטה לביטחון לאומי, עם מאיר בן שבת, ביחד איתך ועם הממשלה. אנחנו נציג בקרוב מאוד את העומדן המקצועי שבו יהיה ניתן גם להשתמש בו לעתיד לבוא. דברים נוספים, אותם אני אציג כאן היום, כבר זה הפרויקט שלנו, של רואים את הקולות, שבו אנחנו נציג עדויות ותיעוד ממש של אותם מי שנשארו, אזרחים ותיקים, שנשארו בחיים לתעד את כל הסיפורים המופלאים של עצם העלייה שלהם לארץ, את כל השהות באותן מדינות, את התרומה האדירה של היהודים ממדינות ערב ואיראן לעצם הקמתה של המדינה. אנחנו נצפה היום במספר עדויות מאוד מאוד מרגשות, מדובר במאות, ביחד גם עם הליווי של מרכז ספילברג, שבו הם דאגו לסייע בידינו גם כן לעדויות מקצועיות. אני חושבת שזו באמת בשורה טובה. תודה רבה, גילה. תודה. תודה לכם. תודה רבה.